תפילת המנחה. נדבר קצת על עניין תפילת המנחה, ונזכיר את דברי חז"ל במסכת ברכות. הגמרא אומרת, לעולם יהיה אדם זהיר בתפילת המנחה, שהרי אליהו לא נענה אלא בתפילת המנחה. מה זה אומר? תפילת מנחה יש לה, כל תפילה ותפילה ודאי יש לה מעלה גדולה. שחרית, מנחה, ערבית, כל התפילות הן חשובות ביותר, עד שהגמרא אומרת במסכת ברכות. יש מחלוקת בגמרא, האם תפילות אבות תקנום, או תפילות כנגד תמידים תקנום. מה זה אומר? תפילות אבות העולם תקנום, שזה אברהם, יצחק ויעקב, אברהם תיקן תפילת שחרית, כמו שהגמרא אומרת, בישכם אברהם בבוקר, אברהם קם שמה, מה אומרת שזה תפילה, ויצחק אבינו, כתוב, אצל יצחק ויצא יצחק לסוח בשדה, בשיחה זו תפילה שנאמר, תפילה ליעני כי יעטוף ולפני אדוני ישפוך שיחו. יעקב אבינו תיקן תפילת ערבית שנאמר, אל המקום אשר עמד שם בתחילה, אין עמידה אלא תפילה, שנאמר, ואתה תעמוד בעד העם הזה ואל תפגע בי. כן, ויפגע במקום זה אצל יעקב, ויפגע במקום כבה השמש, ויפגע אין פגיעה אלא תפילה. אז יעקב תיקן תפילת ערבית. אז יש בזה גם רמז, שמע ישראל, השם אלוקים, השם אחד, שמע ראשי תיבות שחרית, מנחה ערבית, ואברהם תיקן תפילת שחרית, האות השנייה של אברהם זה בית, בוקר, האות השנייה של יצחק זה צדיק, צהריים, האות השנייה של יעקב זה עין, ערב. זה תיקן שחרית, זה מנחה וזה ערבית. ומאידך אומרת הגמרא, תפילות כנגד תמידים תקנום. מה זה כנגד תמידים? קורבנות תמיד שהיו בבית המקדש. קורבן תמיד של שחר כנגדו תפילת שחרית, קורבן תמיד של בין הארבעים, זו תפילת מנחה, ותפילת ערבית כנגד הקטר חלבים ואיברים שמצוותן כל הלילה. לכן, יש מצווה גדולה להתפלל בכלל. יש מחלוקת בפוסקים אם תפילה היא מדרבנן או מדאורייתא. דעת הרמב״ם שתפילה אחת ביום היא מדאורייתא, שנאמר ולעובדו בכל לבבכם. חז"ל אומרים, מה זה ולעובדו בכל לבבכם? איזוהי עבודה שבלב? זוהי תפילה. תפילה אחת ביום זה דאורייתא. מה דאורייתא? להתפלל פעם ביום. או שחרית או מנחה או ערבית, לא משנה. אבל הנוסח של התפילה ודאי הוא מדרבנן, כי מדאורייתא אתה יכול להתפלל לשם בלשון שלך, לדבר איתו. אבל מדרבנן תקנו לנו חכמים שלוש תפילות ביום, שחרית, מנחה וגם ערבית. אז כמו שאמרנו, שלושת התפילות הן מאוד מאוד חשובות. עכשיו, פעם באמת בזמן קדמון, לפני שאנשי כנסת הגדולה תקנו את התפילה, כל אחד היה מתפלל בלשונו. אבל אחרי שאנשי כנסת הגדולה תקנו לנו תפילה, צריך להתפלל בלשונם או בתיקונם של אנשי כנסת הגדולה. ולמה? מה באמת השתנה בעולם? אז אומר רבי חיים מוולוז'ין עליו השלום בספרו נפש חיים. הוא מסביר, תעל לך, שהתפילות, זה כתוב על התפילה, דברים העומדים ברומו של העולם, ובני אדם מזלזלים בהם, וזה תפילה. זה עומד ברום העולם. אומר רבי חיים מוולוז'ין, זה באמת עומד ברום העולם, זה עומד למעלה. עכשיו, כדי לדעת לטפס לאותו גובה, למקום שנקרא היכל התפילה, אנחנו לא יודעים לעשות את זה לבד. כי אנחנו דורות נמוכים. דורות ראשונים היו אנשים גדולים וענקים, עם הפה שלהם מגיעים למעלה. אבל אנחנו שאנשים יותר נמוכים, לכן תקנו לנו אנשי כנסת הגדולה את התפילה בסדר מסוים, לפי סדר העולמות. סדר העולמות נפלא ונורא, שאנחנו יכולים לטפס ולהגיע באמת אל התכלית של התפילה. לכן כל אחד ואחד צריך לדעת שהתפילה שתקנו, הסדר של אנשי כנסת הגדולה, הוא פלא ואפלא. ואומר רבי חיים מוולוז'ין, עליו השלום, דע שרבנו הארי תיקן כוונות גדולות ועצומות, כמו הסידור של הרשש ועוד, כוונות גדולות ועצומות בקבלה על התפילות. אומר הרב רבי חיים מוולוז'ין בספרו נפש החיים בשער ג', מי שרוצה להתבונן שמה, הוא כותב שתדע לך שכל מה שרבנו הארי הביא כוונות, עם כל גדולתו ומעלתו, כל הכוונות שהביא בתפילות, זה אפילו לא טיפה מן הים ממה שכיוונו אנשי כנסת הגדולה בכוונת התפילה בפנימיותה. וכל הכוונות שאנשי כנסת הגדולה רבותיי עשו, זה לא טיפה מן הים מה שכיוון משה רבנו עליו השלום, לכן על זה הדרך. לכן זה משהו ענק, תפילה זה משהו אינסופי, ולכן צריך מאוד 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 להתאמץ בתפילה. תפילה זה דבר מאוד גדול, מאוד חשוב, ו...
וצריך לדעת שכדאי להשקיע בזה, כי הגמרא אומרת במסכת ברכות, פרק רביעי, אין עומדין להתפלל אלא מתוך כובד ראש. חסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת קודם התפילה, ושעה אחת מתפללים, ושוהים שעה אחת אחר התפילה. והמשנה שואלת, וכי מאחר ששוהים שעה קודם התפילה, שעה בתפילה, שעה אחרי התפילה, שעה לפני התפילה הם שוהים כדי להסתכל בגדולת הבורא, לא להיכנס לתפילה ככה, שנדע, דע לפני מי אתה עומד להתפלל, אז אני מתכונן. והתפילה עצמה, עוד שעה. ואחרי התפילה לשבת ולהתבונן בגדולת הבורא, לא לצאת מיד מהתפילה, יוצא שכל תפילה כמה שעות? 3 שעות, שחרית, 3 שעות מנחה, 3 שעות ערבית. שואלת הגמרא, וכי מאחר ש9 שעות ביום הם מתפללים, מתי היו לומדים תורה ומתי היו עוסקים בפרנסה? אומרת הגמרא, מתוך שחסידים היו, תפילת תורתן משתמרת ופרנסתן מתברכת. מסביר רבנו יונה, מה זה תפילתן מתוך שהיו צדיקים, אז תורתם מתברכת. אומר רבנו יונה שלא היו צריכים לחזור הרבה על הלימוד. היה להם סייעתא דשמיא בזכות התפילה, היה להם זיכרון אדיר שהיו זוכרים כל מה שהיו לומדים. ופרנסה מתברכת, עושה קצת ומתברך. תראו כמה תפילה היא גדולה ועצומה. לכן כל אחד ואחד מאיתנו צריך לדעת לגשת לתפילה, הגמרא אומרת, גם שם בפרק אין עומדין. אין עומדים להתפלל לא מתוך קלות דעת ולא מתוך צחוק ולא מתוך שיחה של בטלה ולא מתוך דין ולא מתוך הלכה, אלא מתוך דבר הלכה פסוקה או מתוך פסוקים של שמחה. זה מה שצריך. בשביל זה אומר התוספות, כך כותב רש"י, שאנחנו אומרים לפני תפילה של מנחה, ואנחנו נברך יהיה מעתה ועד עולם, מלוויה אומרים אשר יושב בביתך, שיש להם הרבה פסוקים של שמחה ונחמה. לכן, ממילא תדעו שתפילה זה דבר גדול, דברים העומדים ברומו של עולם, וצריך מאוד מאוד להתבונן כשאנחנו מתפללים, באמת למי אנחנו מתפללים, וכמה תועלת יש בתפילה, ולהאמין, כמו שכותב הרמח"ל, רבי משה חיים לוצאטו בספרו מסילת ישרים, כשאתה עומד להתפלל, דע שאתה מתפלל לפני אלוה שאין כיוצא בו, אין כמוהו, שיכול לעשות את כל בקשתך, ואתה עומד מולו ממש, ומדבר ומשיח עמו, מילים של הרמח"ל, לא מילים שלי. לכן צריכים לדעת, אם אני אאמין בזה באמונה שלמה, שאני עומד פה עם מישהו שמסוגל לעשות את כל רצונותיי, אני משוכנע שאנחנו נפסיק להתחנן לבני אדם לעזור לנו, ואנחנו באמת נשקיע את כל התחנונים באמת במקום הנכון. ארור הגבר אשר שם בשר זרעו, ברוך הגבר אשר יפתח באדוני, והיה אדוני יפתחו. אני אשאל אתכם שאלה, מה זה ארור הגבר אשר שם בשר זרעו? מה, מקללים אותו? אדם ששם בשר זרעו ובוטח בפלוני ואלמוני, מקללים אותו? לא! התוצאה היא זה ארור, התוצאה היא, אתה תישאר ארור, אתה תישאר בלי כלום. למה? כי אתה מאמין בבני אדם, הם לא יכולים לעזור אפילו לעצמם. ברוך הגבר, מי ברוך? מי מבורך? למי יהיה ברכה? למי יהיה הצלחה? אשר יפתח בשם, מה התוצאה? והשם יפתחו. הקדוש ברוך הוא ודאי מחזיר טובה לאדם שמאמין בו. לכן רבותיי, בוודאי שכל אחד ואחד מאיתנו צריך להשקיע בתפילה. להשקיע בתפילה פירושו של דבר, להשתדל להבין מה אני מתפלל. אני לא מדבר על כוונות מסובכות, כוונות פשט המילים, להבין מה אני מוציא מן הפה. להבין, להשתדל להבין מה אני מוציא מן הפה ולומר את זה מילה במילה, במתון, בנחת, כמונה מעות. לא לרוץ, לא לרוץ. לא למהר, לא לבלוע מילים. אז באמת בזה יש 2 שיטות. יש שיטה אחת חסידית, ויש שיטה אחת שהיא שיטה פשטנית. השיטה החסידית אומרת להתפלל דווקא מהר. למה? למה להתפלל מהר? היה אומר רבי לוי יצחק מברדיצ'וב, עליו השלום, סנגורן של ישראל, זכותו יגן עלינו ועל כל ישראל, הוא היה אומר שאם אתה מתפלל לאט, אז יש זמן למחשבות רעות לטפס עליך. כשמתפללים לאט, יש זמן לחשוב. אבל כשאתה מתפלל מהר, לא אתה מתכוון מהר שבו להמילים. במהירות, אז ממילא אין זמן למחשבות להפריע לך. הוא נתן לזה משל. הוא נתן לזה משל מאוד אמיתי ומאוד יפה. הוא אמר משל, הוא אמר משל נפלא. הוא אומר, אם תראה רכבת שנוסעת לאט, אז שודדים יכולים לקפוץ ולעלות עליה. רכבת שנוסעת במהירות 120, מי שיקפוץ עליה, יצליח לעלות. הוא יתרסק.
אומר אותו דבר, בן אדם שנוסע מהר בתפילה, נתפלל מהר, אין זמן למחשבות הרעות, לשודדים האלה לעלות למעלה. כשאתה מתפלל לאט, יש להם זמן לעלות. יש שיטה אחרת להתפלל דווקא לאט. זה כבר תלוי בבן אדם אינדיבידואלי לכל אדם. שאחד מרגיש, אלא אני מתפלל לאט, אני מכוון, מהר לא מכוון. יש אחד מרגיש יותר מהר, יותר קל לי. אני לא מדבר על מהירות האור. לא על זה דיברתי. לא על זה דיברתי. אני לא מדבר על מפגרים שמדברים בלי הבנה. אני מדבר על אנשים שמדברים מהר, לא לאט, ברוך אתה השם, אלא ברוך אתה השם, אלוקי אלוקי אבותינו, אלוקי אברהם, אלוקי יצחק, אלוקי יעקב, אלוקי גדול, אלוקי גיבור ואנורא. מהירות סבירה שהוא עדיין לא בולע מילים, והוא מבין מה שהוא אומר, זה דבר חשוב מאוד לפי העניין. יש אחד שמתפלל עם סידור, עם עיניים בסידור. יש אחד דווקא מכוון יותר כשהוא עוצם את עיניו ומתפלל בעל פה. זה תלוי בעוד כל אדם בפני עצמו. מי שמרגיש שהסידור עוזר לו, יסתכל בסידור. רק להיזהר, להסתכל בחוץ מן הסידור. לפתוח עיניים בתפילה, להסתכל לצדדים, אסור. עד שהזוהר הקדוש כותב, מן דפקח עיני בצלותי, מקדים עליה מלאך המוות. מי שפותח את העיניים בתפילה, מקדים עליו בר מינן את אותו מלאך שאף אחד לא רוצה לראות. לכן, רבותיי, להיזהר, בתפילה העיניים לא פתוחות. אם הן פתוחות, הן בתוך הסידור, או שהן סגורות ואנחנו מתפללים בעל פה. אבל כל אחד יעשה כפי מה שהוא מרגיש. מסוגל להתפלל בעל פה ובכוונה, בעל פה. עוד דבר, גם לתפילה, לשמוע באוזן, תפילת 18. צריך להשמיע לאוזניו תפילת 18 או לא? מרן כתב בשולחן ערוך במפורש. מי שמתפלל 18 לא יתפלל בקול, כי יש גמרא במסכת ברכות. הגמרא במסכת ברכות אומרת שמי שמתפלל בקול, אז הוא נקרא מנביאי השקר, שהם מרימים את הקול שלהם בקול גדול, והוא מקטני האמנה, כי הוא לא מאמין שהקדוש ברוך הוא שומע אותו, אז הוא מדבר בקול. אז האמת שלהתפלל 18 בקול אסור, אבל להשמיע לאוזנו, צריך או לא צריך? הגמרא אומרת, כמה הלכתה גברתה ילפינן מענה כראה דחנה. כמה הלכות גדולות לומדים מהפסוקים של חנה. ותתפלל חנה ותאמר, עלץ ליבי. אז שמה מה כתוב לפני כן? שמה כתוב, רק שפתי ענאות. מכאן למתפלל שיחתוך בשפתיו. אי אפשר להתפלל בלי להזיז שפתיים. מי שמתפלל עם העיניים, יש כאלה חושבים שהם קוראים ספר. לא יוצא ידי חובה. לא יוצא ידי חובה. צריך לחתוך בשפתיו. וקולה לא יישמע, רק שפתי הנאות וקולה לא יישמע, מכאן שהמתפלל לא ישמיע קולו בתפילתו. מכאן למדנו שלא ישמיע קולו בתפילתו. לכאורה לא ישמיע קולו, אסור לשמוע. לא, לא ישמיע קולו לאחרים. אבל לעצמו, אומר מרן בשולחן ערוך, צריך להשמיע לאוזניו. המתפלל צריך שישמיע לאוזניו. וזו מחלוקת פשט וקבלה, וגם פשט ולא קבלה. מה הפירוש? בין המקובלים עצמם יש מחלוקת גדולה, רמה מפנו, רבי מנחם עזריה מפנו, עליו השלום שהיה מגורי הארי, מגדולי תלמידיו. הוא אומר שגם לפי דברי רבנו הארי צריך להשמיע לאוזנו. יש חולקים בקבלה, אומרים לא, בכפי הקבלה אסור להשמיע. למה? יש זוהר. הזוהר הקדוש כותב שמי שמתפלל בקול, יש מלאכים שנקראים מראה דעודנין. מה זה מראה דעודנין? בעלי אוזניים. כשהם שומעים את התפילה, הם זורקים לאדם את התפילה בפנים שלו, טורפים לו תפילתו בפניו. עכשיו יש מחלוקת באמת כיצד להבין את זה, האם זה מדובר על קול רם, או אפילו בהשמעה לאוזניים. להלכה זו מחלוקת בתוך הקבלה עצמה, ובין הפשט לקבלה ודאי. אם לפי השיטה הזאת. לכן, לכתחילה, כתוב בהלכה כך. הרב כתב, מרן הרב עובדיה, השם ישמרו ויחיהו, כתב כך. אם האדם יודע שהוא מסוגל לכוון ולהתפלל יפה מאוד, גם בלי להשמיע לאוזניו, עדיף שיתפלל בלי להשמיע לאוזניו. אבל אם זה עוזר לו בכוונה, יתפלל עם שמיעת האוזן. דהיינו בלחש. לא שמישהו שלידו מסכן מתפלל, זה מנחשש לו. יש כאלה, אתה מתפלל לידם, שגעת לי את הרוח, לא יכול להתפלל, לקחת לי את הראש. זה אסור לעשות. מה אתה עושה? אתה מפריע. לא נכון לעשות דבר כזה. כתוב הפוסקים שמי שמתפלל בבית ביחיד, כיוון שאין שם ציבור ואין מי שיפריע, מותר להרים מעט יותר את הכל. ולשמוע באוזניו קצת יותר, שאם זה היה בציבור זה היה מפריע. כדוגמה מה שמרן כתב בהלכות יום הכיפורים, שמרן כתב שמה שביום הכיפורים מותר להתפלל 18 קצת בכל, מכיוון שלכולם יש מחזורים בידיהם, ולהטעות
לא חיישינן, אין מי שתתעה. בכל השנה מתפעלים הרבה בלי סידור, אתה יכול להטעות אותו. יום כיפור כולם מתפעלים מחזורים כי לא יודעים את התפילה בעל פה, אין חשש להטעות. מכל מקום כותב המשנה ברורה שם במקור, מי הוא על פי הקבלה, לא יתפלל בכל רם אלא בלחש, גם ביום הכיפורים. וזה מה שאנחנו עושים בספרדים. גם בכיפור מתפעלים בלחש. טוב. מה עוד? יש הרבה מה להגיד, הרבה מה להגיד על העניין של תפילה, רק אני לא יודע אם אנחנו כבר לא גולשים, 9:24, בוא נאמר עוד איזה דבר אחד בעניין. אז לכן, כמו שאמרנו רבותיי, יש כמה דברים שהזכרתי כאן. אחד, זה עניין השמיעה באוזניים, אמרנו זה תלוי באדם, מי שיכול לכוון בלי, מי שיכול לכוון דווקא עם, בלבד שלא יקביע קולו יותר מדי. לעניין העיניים, אם לפתוח את העיניים ולהתפלל מתוך סידור או מעיניים עצומות, אמרנו מי שמסוגל להתפלל וזה עוזר לו להתפלל עם עיניים עצומות, להתפלל בעיניים עצומות, מי שעוזר לו מתוך הסידור, אבל לא להסתכל החוצה, כי זה אסור. וכן, מה הזכרנו עוד? מה זה היה הדבר השלישי? טוב, אלה הם הדברים שבאמת צריך לשים לב. עכשיו, צריך לדעת שמה? לשם יחוד קודשה בריחו שכינתה בתחילו חיימו חיימו תחילו. קודם כל, מה אנחנו אומרים בכלל? לשם יחוד קודשה בריחו שכינתה, זה ייחוד, ליחד, בסדר, הלאה. בתחילו ורחימו. שנייה, בתחילו ורחימו זה דחילו זה יראה, ורחימו זה אהבה. ורחימו ותחילו, זאת אומרת מערבבים, ומה שחזל לימדו אותנו, צריך גם יראה וגם אהבה. ליחדה וכו'. צם צריך להיזהר קודם כל לא לומר דברים שחס ושלום מתוך חסידות יבוא לידי עבירה, איסור מדאורייתא שחייבים עליו קראת. ההוגה את השם באותיותיו, בר מינן חייב קראת. זה דבר נורא. יש אנשים אומרים ליחדה שם יוד, הוא קורא בתוך הסידור. יוד, ואחרי זה אומר ה, ואחרי זה אומר ו, ואחרי זה אומר ה. זה הוגה את השם באותיותיו, זה חייב מיתה. אוי ואבוי. צריך להגיד באות י, באות ה, באות ו, באות ה. אבל לא להגיד ככה. ככה בר מינן, י, ואחרי זה, אחד אחרי השני, זה הוגה את השם ליותיו, באותיותיו שעליו נאמר נעיקר מן העולם. מה? הגמרא אומרת על רבי חנינא בן תרדיון, הגמרא מסכת עבודה זרה, ספרת רבי חנינא בן תרדיון, שהגה את השם באותיותיו, ובגלל זה התחייב מוות למלכות, ושרפו אותו עם ספר התורה. נורא והיום. מה? ליחדה שם יוד, באות, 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 כן, אמה לא, להגיד, כמו שאני אומר, אבל לא להגיד, לא צריך להגיד קיי, למה, מה זה קיי? קיי זה אות באנגלית, אני לא מכיר בעברית קיי, בשביל מה? יוד, שם יוד, באות ה, באות ו, באות ה, קיי, מה זה קיי? תספר למלאכים מה זה קיי, מלאכים לא יודעים אנגלית, מה זה קיי? זה שטויות. זה מה זה קי? יש שם יוד באות ה, באות ו, באות ה. אותו דבר גם, העירו, הפוסקים, יש כאלה, יש בזה מחלוקת. בבוקר אנחנו אומרים, אביה, אחר כך כתוב, הווה מסדר סדה מערכה. יוצא שאם אתה אומר אביה, ואחרי זה הווה, זה יוצא כאילו יוד כ, ו, כקראת אותו. יש אומרים שאין בזה שום חשש, כי זה לא הכוונה. ויש אומרים להגיד אביה, למתין, הווה מסדר סדה מערכה. ויש אומרים להגיד אביה, הוא הווה מסדר, שאז נעשה חילוק. בסדר? שם זה פחות בעיה. כאן זה ממש בעייתי. עכשיו, סתם כך תדע שלשם ייחוד זה מחלוקת גדולה אם בכלל מותר להגיד או לא. חתם סופר יצא חזק נגד הלשם ייחוד. שם בזמנו פחדו משבתאות ושבתאי צבי, וזה היו נגד זה מאוד. והרבה לא אמרו, והרבה עד היום לא אומרים. אז קודם כל שתדע, אתה אומר לי הפסק. מבחינה הלכתית אין דבר כזה הפסק בדברים. רגע. מבחינה הלכתית אין דבר כזה הפסק בלשם ייחוד. עכשיו אתה מדבר איתי קבלה וחסידות, טוב, לא טוב לעשות הפסק, כדאי להיזהר. אבל לא, זה לא שזה הפסק כמו אחד שעכשיו ברך בורא פרי עץ על תפוח ודיבר. בסדר, אין חינם. זה חסידות, אין הלכה כזאת. זה חסידות. מי שיעשה את זה מצוין.
אבל מי שהפסיק, זה לא שעשה איזה עבירה. צריך לדעת להבחין בין חסידות לבין דין. זה ודאי דין לא. חסידות ודבר טוב, סתם כך בכלל, בן אדם צריך לדעת, התחלתי להתפלל, התחלתי לדבר עם הבורא, מרגע זה אני מנותק מבני אדם. יש לדבר עם אנשים עכשיו, אתה מדבר עם השם, אתה פתאום אומר לו, רגע, אני מדבר איתו. אתה זוכר את המעשה במסכת ברכות עם אותו חסיד שהיה מתפלל 18, והגיע שר גוי, ואמר לו, שלום עליך, ולא ענה לו. לא ענה לו, לא הסתכל עליו, משיך להתפלל. זה חיכה לו, עד שיסיים את התפילה. כשסיים, אמר לו, רקע, רק שכמוך. הלא כתוב בתורתכם, לא כתוב בתורה שלכם, הוא שמר לך, הוא שמור נפשך מאוד, ולא כתוב בתורה שלכם, ונשמרתם מאוד לנפשותיכם. אם הייתי מתיז את ראשך בסייף, מי היה תובע אדמך מידי? אני שר, אני אומר לך שלום, אתה לא עונה לי? אמר לו, אמתן לי, עד שאתן לך תשובה. אמר לו, דבר. אמר לו, תגיד לי, אם אתה היית מדבר עכשיו עם המלך, אתה שר, אם היית מדבר עם המלך, אורי שב... אם היית מדבר עם המלך, והיה פתאום, בא איזה שר אחד ואומר לך שלום, היית עונה לו? אמר לו, מה פתאום? אמר לו, ואם היית עונה לו, מה היו עושים לך? אמר לו, היו מסירין ראשים מעליי. אמר לו, ולא דברים קל וחומר. אתה, אם היית מדבר עם מלך בשר ודם כך, אני שדיברתי עם מלך מלכי המלכים, איך אני אענה לך? מיד אותו הגוי קיבל את הדברים ונפטר אותו חסיד לביתו לחיים טובים ולשלום. מה יש לי עכשיו? אני מתעסק עם הבורא, אני צריך להתעסק עם בני האדם. עכשיו כל בני האדם סלע. לא מדברים עם הבורא עכשיו, מה יש לי להתעסק עם בני האדם?